שלום דני בן יצחק מאתר בני גורן נמצא כאן יחד עם נווה, אילה וורד ובין לבין גם התחלנו לקרוא את החתולה מצימטה של דבורה עומר מהספר הנשיקה הלכה לאיבוד. אוקיי, אז בואו נראה, ממליץ לכולם, ספר מאוד חינוכי. בואו נראה. אז השאלה האחרונה במבחן המזעזע הזה, סתם הוא היה מבחן מאוד נחמד, נכון? בגרות במתמטיקה חורף תשע"ד, הבגרות שנערכה השבוע באמת הייתה בגרות נחמדה, שאלון 806. יש לנו בטבלה שלפניך מוצגים ערכים מסוימים של הפונקציה f של x בקטע הפתוח שבין 1 ל-2. בסדר? שימו לב שאין לנו כאן את הקצוות. הפונקציה f של x חיובית בקטע הנתון ואין לה נקודות קיצון פנימיות בקטע זה. בסדר עד כאן? זאת אומרת שהיא רק עולה או שהיא רק יורדת, אנחנו רואים שכשמתקדמים ב-x, הערכי y עולים, אז זה פונקציה עולה. בסדר? ואת קראת את החתולה מצימטה? או שריפרפת רק? נתון כי פונקציית הנגזרת השנייה שלילית בקטע הנתון. מה זה אומר לי שהיא שלילית? כי הוא רק כלפי מטה, נכון? זה מה שצריך להבין. א', כבר מהו הסימן של f-tag? של 1.2 נמק. אז אמרתי לכם שאני אישית אוהב את השאלות האלה, כי צריך נטו לעסוק בהבנה, לא מעבר לזה, אין כאן גזירות ואלה. צריך להבין. נכתוב, לפי הטבלה, ברור שהפונקציה עולה בתחום הנעל. מתקדמים ב-x, וערכי ה-y גדלים. נכון? לכן, הנגזרת חיובית בתחום הנתון. חיובית בתחום הנתון. לפיכך, f-tag של 1.2, מה יהיה? גדול מ-0, נכון? זה אומר שהסימן הוא חיובי. בסדר? ברור? לא מסובך. ב' כבר האם הטענה הזו נכונה? זה כבר יותר קשה. מה קורה עם הנגזרת של הנגזרת? היא יורדת. הנגזרת של הנגזרת. הנגזרת יורדת בתחום הזה. הנגזרת יורדת בתחום הזה? למה? כי ה-f-tag של x... יפה, אתן הבנתם את זה בנות? מה? או שרק נווה בארבע יחידות יודע את זה? מה? הוא אמר שהנגזרת יורדת בתחום הזה כי ה-f-tag שלילית. נכון? הגיוני? אז בואו נכתוב את זה. בואו נכתוב שנייה. מכיוון ש-f-tag של x, f-tag, נכתוב את זה קצת יותר ברור, f-tag של x קטן מ-0, נסיק שהנגזרת שלילית, יורדת בתחום. כלומר, כשנתקדם בערכי ה-x, ערכי הפונקציה ירדו. אני אפילו לא אומר ה-y, תיזהרי, את אמרת ה-y ירד, אבל זה לא ה-y, זה הנגזרת. ערכי הפונקציה ירדו. אוקיי? אז אני רואה שהיה לנו כאן בעצם... נכון, f-tag... כן, רק שאני אעשה את זה בסדר אחר. נכתוב f-tag של 1.1, f-tag של 1.2, f-tag של 1.3. עכשיו התחלתי עם בדיחות אילה? בסדר? אנחנו רואים שכאן מתקדמים בערכי x, נכון? מתקדמים בערכי x. ומה אמרנו קורה לערכי y?
ערכי ה-Y יורדים, ערכי ה-Y יורדים. הפונקציה. הפונקציה, נכון. ערכי הפונקציה. זה בעצם F-tag של X יורדים. איך נראה לכם התרשים הזה? באמת פעם ראשונה אני אעשה. הגיוני ככה שהבוחן יבין? מתקדמים בערכי ה-X, ערכי הפונקציה צריכים לרדת. מה זה אומר? שזה צריך להיות גדול מזה וזה גדול מזה. שזה מה שביקשו. אז בואו נראה כבר האם הטענה הזאת נכונה. הטענה נכונה. כלומר, הטענה אכן נכונה. מקובל עליכם? על הנתוני הפונקציה g של x, שהיא שורש של f של x בקטע הזה. בקטע הנתון מצא תחומי עלייה וירידה של הפונקציה g של x, אם יש כאלה. אז קודם כל אני אעתיק את הפונקציה, לא, שאני אכתוב אותה וזהו, היא לא כזאת קשה. נכון? g של x, הופ, רגע, g של x שווה לשורש f של x. זה סעיף ג'. איך אני אקבע אם פונקציה היא עולה או יורדת? תחומי עלייה וירידה, זוכרים? בעצם נגזור, נכון? נגזור את הפונקציה ונבחן את סימן הנגזרת. עכשיו השאלה אם אתם יודעים לגזור פונקציה מורכבת. בעצם זה נוסחה כלשהי, זה לא בעיה לגזור את זה. זוכרים מה הנגזרת של שורש f של x? f-tag של x, רגע, רגע, נווה f-tag של x, נכון, זה הנוסחה שהראיתי לכם. בסדר הילה? זה הנוסחה הכללית, ככה גם אני מראה את זה בשיעור, אתה ראית את זה בשיעור המוקלט? לא. אוקיי. לא, בדף נוסחות זה לא מופיע. כתוב 1 חלקי 2. מופיע הנגזרת של שורש x, זה 1 חלקי 2 שורש x. אוקיי, אז את זה מה אנחנו יודעים? קודם כל f של x היא חיובית כמובן, נכון? אז אנחנו נכתוב. את זה אם אנחנו נשווה ל... בעצם לא צריך להשוות ל-0. מה אנחנו יודעים על זה? המכנה חיובי. נכון? מה עם הנגזרת אמרנו? גם חיובית. איפה כתוב לנו שהנגזרת חיובית? אנחנו אמרנו. לכן הנגזרת חיובית בתחום הנתון, נכון? המונה חיובי לפי איזה סעיף? בתחום. לא, בסעיף ב' זה משהו אחר אבל. ואז בסך הכל מה יצא לנו? שכל זה גדול מאפס. בסך הכל... קיבלנו שג'י טאג של X גדולה מאפס בתחום הנעל, ולכן ג'י של X עולה בתחום הנתון, עולה בתחום. שלום, מה תחומי העלייה וירידה? בצד תחומי העלייה וירידה של ג'י של X, אם יש כאלה. אז עלייה, עלייה זה בין 1 ל-2 בוודאות, וירידה אין בתחום הנתון. אני לא יודע מה קורה מחוץ לתחום הזה מבחינתי, בסדר? ד', הרי כי בתחום הנעל אין פתרון למשוואה הזו. קצת יותר קשה. מה עושים כאן? את מה אני אציב ואני אבדוק? רגע, אנחנו צריכים להשוות את G-tag של X ל... יהיה לי כאן מקום מעניין? אבל אמרו לך שזה גדול שווה. בואי נראה. G-tag של X שווה ל-F-tag של X. מה זה נותן לי? שזה F-tag של X, נכון? חלקי 2 F של X. וזה אמור להיות שווה לי ל-F-tag של X. איך אני פותר דבר כזה? כופל במחנה, נכון?
כן, אז יוצא לך יוצא לי f tag של x שווה ל-f tag של x כפול 2 שורש f של x ואז מה יוצא נווה? ששני שורש f של x שווה ל-1 שזה שווה ל-1? כן אופציה אחת, או שזה שווה ל-0, נכון? ומה קורה כשזה יהיה שווה ל-0? זה לא אפשרי? יכול להיות בתיאוריה, לא? הוא לא יכול להיות בגלל זה אולי, נכון? לא הבנתי מה אילה? יכול להיות שהנגזרת הזאת היא שווה לאותו דבר, נכון? אבל אם זה 0, אז זה גם פתרון. איך עושים את זה אז בצורה מסודרת? בואו נעבור דף, נכתוב את זה. נכון, בגלל זה זה יהיה אפשרי לפתור את זה, אחרת זה היה קצת בעיה. רגע, נפתח עוד דף. טוב, אז בואו נמשיך. במצב הזה מה שעושים, בנות תפסיקו עם הבדיחות. טוב, נווה, הם לא אמרו כזאת, אז נמשיך איתך. נעביר את F-Tag לצד השני, אני מקבל. אני אוציא כבר את F-Tag של X כגורם משותף. F-Tag של X, פותח סוגריים. נשאר לי 2 שורש של F של X. ופחות 1, נכון? אז או ש-F tag של X, אני אכתוב כאן את השלב הנוסף, בסדר? 0 שווה ל-F tag של X, תכף גם הבנות ישאלו אותי כי הם קראו בדיחה, פחות F tag של X, לפחות הבדיחה הייתה טובה. טוב, יוצאנו גורם משותף, כאן יוצא לי או ש-F tag של X שווה ל-0, זה אפשרי בתחום הזה? לא, כי אמרנו שהיא עולה. עולה הנגזרת? נכון? חיובית. הנגזרת? כן, חיובית. כן. נגזרת חיובית בתחום הנ"ל. אין פתרון בתחום הנ"ל. ומה קורה כאן? 2 שורש f של x שווה ל-1. 2 שורש f של x שווה ל-1. שורש f של x שווה ל-0.5. שווה ל-4, שזה גם ל-4. ואז מעלים בריבוע, אז f של x שווה ל-4. בואו נראה. בתחום שלנו זה מ-1.19 והלאה. לא, אבל אין לנו כאן רבע. גם. אין פתרון בתחום הנ"ל. כן. אז בסך הכל מה קיבלנו? בואו נראה מה הייתה השאלה. הראה כי בתחום הנ"ל אין פתרון למשוואה. זה סעיף ד', איפה התחלנו אותו? ד', ואז נכתוב המשך ד'. המשך ד', עשיתי צפוף. בסך הכל קיבלנו שאין פתרון בתחום הנ"ל. עכשיו יש לי שאלה, מה קורה עם הקצוות? יכול להיות שכן הנגזרת מתאפסת פה ב-1.19 או משהו כזה? ב-1.1 יכול להיות שהנגזרת מתאפסת? סתם שאלה. לא יודע. ורד? אנחנו קודם חקרנו בתחום פתוח. הם כתבו לנו לפני כן בעצם בין 1 ל-2, אז זה בסדר, נכון? יודעים שבכל התחום הזה היא עולה. אז אין מצב שהנגזרת מתאפסת, נכון? אין פתרון בתחום הנ"ל כי הפונקציה עולה. בואו נכתוב את זה. כי הפונקציה עולה. בתחום 1 קטן מ-x קטן ממה הם רשמו? 3? 2. ואנחנו בתחום חלקי. חלקי לתחום הזה.
כדאי אולי לציין את זה, בסדר? כי אם הם היו נותנים לנו כאן בדיוק אותו דבר, אז יכול להיות שזה כן היה מתאפס, אבל זה לא המצב. רבע שאלה, רבע שתרגיל שאלה, זו שאלה שכדאי היה לבחור, אבל אני חושב, רבע שעה, מה אמרתי קודם? רבע שאלה. רבע שאלה, בסדר, כן, ככה הרגשתי אותה. בסדר? אז מובן העניין הזה? שאלות שאתם צריכים להמשיך לתרגל, חבר'ה. אז מי שנהנה מהפתרון ורוצה להמשיך ללמוד, הוא מוזמן להיכנס לאתר בני גורן נקודה TV, האתר שלי ושל בני גורן, אנחנו נשמח לעזור לכם להגיע לציון גבוה ככל האפשר בעזרת ספרי בני גורן. להתראות.